heart for what you want in life. That your word is your bond. That your word is your bond. Who is it? Crooked Hillary Clinton. אם כן, יועציו של דונלד טראמפ אמרו לו, אל תברך את פוטין. באותיות גדולות, קידוש לבנה, כמו שאנחנו אומרים אצלנו, שמו לו בשלטים על השולחן, אבל הוא בחר להתעלם, וגם לא רק שזה, הוא גם לא גינה אותו על מה שקרה בבריטניה. ואנחנו שואלים, יכול להיות שלפעמים הנבחר מבין יותר מהפקיד, אבל... כאילו באזורנו זה נשמע נורא, אני בטוח שאתה באמת התקוממת על הברכה הזאת. אני מודה שבסוגיה הזאת אני, זו עמדה נחרצת, אם הוא בירך או לא בירך. אז נעביר את התור שלך. אין ספק שהעולם המערבי נמצא במבוכה מול רוסיה, והמעשה שרוסיה עשתה עם אותו מרגל על אדמת בריטניה הוא מעשה בעייתי, אבל אנחנו רואים מה האלטרנטיבה, מה, מלחמה קרה, הפגזות, אני לא יודע, משבר טילים, בסופו של דבר סיטואציה... זה מה שאמרו על צ'כוסלובקיה פעם. אבל וגם לגבי טראמפ, אף אחד עוד לא הסביר לי האם הרוסים עזרו לו בבחירות או לא עזרו לו בבחירות, האם הוא מרגל רוסי או לא מרגל רוסי. מה הקטע של היועצים אמרו? היועצים של כל נשיא ארצות הברית, זה כל מיני, ה-State Department, שתמיד עיכבו את, נגיד, את מעבר השגרירות לירושלים, לא תמיד, אז היועצים יעצו לו. קודם כל הוא הנשיא, ב', יש איזו טעות קוסמית במערב בקשר למה אפשר לעשות עם רוסיה או כל מדינה שהיא לא חיה לפי איזה נורמות שוודיות. ברוסיה לא הייתה דמוקרטיה למשך שנייה אחת. מי חושב שהבחירות שלהם לא היו של כל מיני בבושקות כאלה שדוחפות פתקים בתוך הקלפי? קראתי וצריך להגיד, ניתוח מדהים של שמרית מאיר על MBS, על הנסיך הסעודי. ואחד הדברים שאומר שעכשיו דווקא בתקופה שארצות הברית לא לוחצת על דמוקרטיה ועל זכויות נשים, יש יותר זכויות נשים בסעודיה וכו'. יכול להיות שבאמת, גם אנחנו, כי אני הייתי מהניו קונס, מהשמרנים שחשבו, אי אפשר לכפות על אנשים דמוקרטיות או לימודי ליבה, נכון? בינתיים טראמפ מוכיח שהגישות שלו, למרות ההספדים והזלזול והכל, הגישות שלו מנצחות. כי זה עכשיו, עולם גם... של מנהיגים, ולא עולם גם של גם דיפלומטים. אז גם במדיניות החוץ. בוא ניקח את הדיווח הזה עכשיו, הוושינגטון פוסט הוציא את זה, הרי בסופו של דבר הוא רכילות. כן? נכון. שהיועצים כתבו, כן. לא כתבו לו באותיות כאלה, באותיות... בסופו של דבר הוא רכילות. אבל מה אנחנו מוצאים פה? מה אנחנו יוצאים פה? שגם בסיפור הכי משמעותי, כביכול המלחמה, המתח הגדול לארצות הברית ורוסיה, טראמפ מוביל את המדיניות, עושה את זה בדרכו, וכמו שהוא מאמין, מני גרה שוואץ, אני מאוד מודה לך. קלמן, אני שולל את זכות התגובה שלך, כי אומרים לי באוזניה שאנחנו חייבים לצאת להפסקה. זה לא הפעם הראשונה שאתה סותם להתאפר, אבל בסדר. אבל אנחנו, בכל זאת, אתה יודע. הפעם אני אשר. באמת, מי יכול... אתם כבר יודעים למה. אנחנו כבר יודעים.